אבל זה לא ובסוף תביני שאין הבדל. זה מטופש לגמרי בסוף תביני שאין הבדל, כי אם אין הבדל, אז זה אומר שלא יש הבדל, ואז עוד פעם יש לי שאלה שאני יש בהם. בסוף לא מגיעים לשום מסקנה. אני מסביר לכם, בסוף אין שום מסקנה. בסוף זאת המסקנה. אין מסקנה בסוף. בסוף, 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 בסוף. אם אתה הגעת למסקנה, אתה לא בסוף. אה, עכשיו הבנתי. אתה לא בסוף. אה, הבנתי. לא בסוף. אה, הבנתי שאני לא יודע. אתה לא בסוף. אז אני לא יודע כלום. אתה לא בסוף. אז עכשיו אני מבין שאני לא מבין. אז אתה לא בסוף. עכשיו, לא משנה מה. עצם יש שלחלת את המשפט בעני, כבר נפסלת. זה לא משנה. אני מסביר משהו פשוט. בסוף נגמר המשחק. בסוף אין משחק. זה כמו אני אתן לכם בדימוי. על מה היית חושב אם לא היית קיים בכלל, ואם שום דבר לא היה קיים בכלל? מה היית חושב? על כלום. זה מה שתגיע בסוף. בסוף, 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 אם אתה תחקור, תחקור, תחקור. מה היית חושב? לא היית חושב. יפה, אז לא היית חושב, יפה. זה בדיוק מה שתגיע בסוף, אם תחקור עד הסוף. אם אתה מחקור עד הסוף את המציאות, את היש, את האין, את הזמן, משמעות, מקום, קיום, אלוהים, סיפורים, בסוף הוא יבין, יחווה, ירגיש מה שזה לא יהיה, את מה שהוא ירגיש לפני שהוא היה קיים. או מה שהוא ירגיש לפני שמשהו היה קיים. אבל איזה מין חוויה זו? אין חוויה כזאת. ואת זה את הרגישית, אין חוויה כזאת. עוד פעם, תחשבי שיש חוויה שיש חוויות, תחשבי שיש חוויה שלא קיימת, שהיא לא נמצאת בחוויות. זאת החוויה שתחווי אותה, החוויה שלא קיימת בכלל. מסביר לכם עוד פעם, בסוף להגיד, בסוף אני אבין שאין הבדל. זה לא נכון, זה לא שבסוף מבינים שאין הבדל. זה בסוף לא מבינים, לא מבינים את ההבדל בין יש להם. אפשר לחזור מהסוף? כן. או כשאפשר לחזור משם, אתה אפילו הגעת משם. אתה מנסה לחזור למקום שהגעת. עכשיו אני אסביר לכם עוד דבר, תקשיבו טוב. אם בן אדם חוקר, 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 ומגיע למסקנה שאין הבדל, שהוא לא יודע, שזה לא משנה, או כל הגדרה אחרת, זה נקרא להגיע לאחדות השקרית. אז הוא לא יכול לעשות כלום. הוא אומר, אם הבנתי שאין הבדל, אז איך אני יכול לעשות? אם הבנתי שאין הבדל, אז למה שאני אעשה? אם הבנתי שבסוף זה לא משנה, למה שאני אעשה? אם הבנתי שהכל אחד, אז למה אני אעשה? לעומת זאת, אם בסוף, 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 בסוף לא הבנת כלום, עכשיו כל האפשרות פתוחות בפניך. כלום זה גם אחד. אלא מה, אלא מה, אלא מה, אלא מה. שמצד השכל שלך כרגע, כשאנחנו מדברים על ההוא שלא הבין כלום, אז אתה אומר, אוקיי, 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 הוא לא הבין כלום, והוא לא כן הבין. אז אם הוא לא הבין כלום, אז עדיין איך הוא יכול לפעול? אתה בשכל שלך אומר, רגע, אם הוא לא הבין כלום בסוף, אם בסוף הוא לא יודע כלום, אז אם הוא לא יודע כלום, אז איך הוא פועל? כי איך בן אדם שלא יודע כלום יכול לפעול? אבל את זה אתה אומר, כי אתה עדיין מבין מה ההבדל בין לדעת משהו ללא לדעת כלום. אבל אם באמת לא תדע כלום, לא תהיה לך את השאלה איך מישהו שלא יודע כלום פועל, כי אתה לא יודע מה ההבדל בין לדעת משהו ללא לדעת כלום. הבנת מה הבנתי? מה הבנת? לא, אבל יש לי שאלה על זה, ברור שיש לך שאלה, אבל מה הבנת לפני כן? אני מנסה לשפוט את זה לפי התפיסה השכלית שלך. ובתפיסה שלך, כשאומרים לך מישהו שלא יודע כלום, אז הוא לא מבדיל בין דברים. נכון, אתה אומר, אז הוא לא מבדיל, אז אתה כאילו אומר כן, אז הוא לא מבדיל, אז הוא לא משהו, כאילו, זאת אומרת, הוא נמצא באין הבדל. אז אם אין הבדל, אז איך הוא פועל? אבל זה כי אתה עדיין מבדיל בין ההוא שמבדיל להוא שלא מבדיל. אני אומר לך שבסוף הוא לא מבדיל בכלל. מה זה אומר לא מבדיל בכלל? זה לא אומר שהוא לא מבדיל. זה אומר שהוא לא מבדיל בין להבדיל ללא להבדיל. אז אתה אומר, אה, אז הוא אומר שאין הבדל בין זה לזה. אז אם הוא אומר שאין הבדל בין זה לזה, אז איך הוא מבדיל? אני מסביר עוד פעם. בסוף, זה גם לא נכון להגיד, זה גם לא נכון להגיד שבסוף אין שאלה. גם זה לא נכון. גם להגיד בסוף אין שאלה, זה לא נכון שאין שאלה. למה זה לא נכון להגיד שאין שאלה? ולמה זה כן נכון? מהצד של השכל שחושב שאם אין הבדל בין דבר להיפוכו, אז אין שאלה. אז מהצד הזה אומרים לך, בסוף אין הבדל, לכן אין שאלה. אבל זה לא נכון. כי אם אתה מבין שאין הבדל בין דבר לדבר, אין שאלה. אבל אם אתה לא מבין כלום, יכול להיות שעדיין תהיה לך שאלה. אתה תגיד, אבל אם אני לא מבין כלום, אז איך תהיה לי שאלה? על בסיס מה תהיה השאלה? אבל את זה שואל מי שמבדיל, רגע, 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 אבל יש מי שמבדיל ויש לו שאלה, יש מי שלא מבדיל ואין לו שאלה. אבל אם אתה באמת לא מבדיל בין שום דבר לשום דבר, אז יכול להיות שאין לך שאלה, אבל איך זה יכול להיות?
עצמה, כאילו, מה זה השאלה בכלל איך זה יכול להיות? זה מצב שהכל אפשרי, זה מצב שהכל אפשרי, שאין, כאילו איך אני מבין את זה? אין סתירות. אתה אומר, יש שאלה ואין שאלה בו זמנית. נכון. אז כאילו, אז יכול להגיד את זה. אבל זה משהו שהוא לא ברור, זה לא ברור, אז מה זה אומר? כאילו, אז מה זה אומר בסוף? אז יש שאלה, תראה, תגיע לסבא, בסוף לא יהיה לך שאלה. עכשיו, למה זה נשמע הגיוני? כי אם הוא לך בסוף תראה שאין הבדל, בסוף לא תדע כלום ולא תהיה לך שאלה. אבל זה לא נכון, כי אם אתה אומר שבסוף זה משהו מוגדר, אז ביחס להם, ביחס ללא יודע כלום, אין שאלה. אבל מצד שני, בלא יודע כלום, גם יכול להיות עוד דברים, אז כן יכולה להיות שאלה. רגע, מה שרציתי לשאול קודם, השאלה אם שמה יש קיום, יש חוויית קיום? עכשיו, מצד אחד אתה יכול להגיד, אם הוא לא יודע כלום, אין קיום. מצד שני אתה יכול להגיד, שמה שאנחנו אומרים שאם הוא לא יודע כלום, אין קיום, זה מצד שאתה מבדיל בין ההוא שמבדיל להוא שלא מבדיל, אבל יכול להיות שבמה... יש חוויית קיום מודעת? יש חוויית קיום מודעת? הכל אפשרי. אבל אתה עדיין תקוע לי בהבדל בין יש להם. אתה עדיין תקוע בהבדל בין יש להם. כל השאלות שלך, הן מבוססות, אתה קודם כל מניח שיש הבדל בין יש להם, ועכשיו אתה מתחיל לשאול שאלות, תגיד לי, אז אם בסוף אין משהו, אז זה ככה או ככה, אז זה הכל מבוסס על הנחת יסוד ספציפית, של מי אמר שהיא נכונה בכלל. ולכן, זה הסיבה שלמרות שאין לי שאלה, אני עדיין מבין את השאלה. כי אם בכלל לא הייתה לי שאלה, אז איך הבנתי את השאלה? אלא מה, שגם אני מבין את השאלה, אבל גם אני מבין שאין שאלה. אפשר לשחק עם שני הצדדים. מה אתה רצית להגיד? לא משנה, עכשיו אני יודע משהו חדש. משהו חדש? אבל המקום הזה שאתה מדבר עליו זה... כלומר, איך אתה מגיע לשם ואתה לא חושב שאולי יש לאן להמשיך? אולי... איך אתה אומר שזה... איך אתה מגיע אליו? כן. ואז אתה מבין שזה הסוף. כלומר, אתה לא חושב... אני לא מבין עדיין, אולי יש... לאן נמשיך? כלומר, איך זה לא פרסה אותך לשוב ללופים של... רגע, אז בוא ננסה להבין עוד פעם מה לא פתרתי. אתה אמרת עכשיו, וואו, שאלו שאל, אבל איך אני יודע בסוף, שהגעתי לסוף, שסיימתי את החיפוש, אולי עדיין לא, כי אני לא מבין, ואולי אני צריך להמשיך לחפש. אבל להגיד, אני לא מבין, זה גם הבנה. אם אתה מבין שאתה לא מבין, אז אתה עדיין בלופ. יש אחד שאמר, או, אני לא מבין כלום, אני לא מבין כלום, אני לא מבין כלום. אמרו לו, איזה, מה אתה יודע? אמר, אני לא מבין כלום. אוקיי, אז אתה עדיין מבין משהו, אז יש לך עדיין שאלה. אתה מתאר מצב שגם זה נמצא בפנים. שאתה גם לא מבין שאתה לא מבין. אתה לא מבין כלום. אתה מבין מה אני אומר? מה אתה אמרת אותי? כשאני שואל שאלה כרגע, זה מוסס לזה שאני כן מבין איזה משהו, וביחס לזה אני שואל, אומר אני לא מבין, אבל במקום שאתה מדבר עליו, זה באופן מוחלט, ככה ש... אם אתה באמת לא מבין כלום, אז אין לך שאלה למה. אבל גם זה לא נכון, כי אם אתה לא מבין כלום, יכול להיות הרבה דברים שיקרו איתך. אתה פתאום הופך להיות נהיל חסר תודעה, אבל יכול להיות שיקרו הרבה דברים. אני נשמע כאילו אתה מדבר על מקום שאפילו אני לא יודע שאני לא מבין. נכון, ברור, על זה אני מדבר בדיוק. אפשר לדמיין. בשכל הזה כרגע... לא, בשכל הזה אפשר באמת לדמיין את זה. אה? אי אפשר לדמיין את זה בשכל. רגע. אתם הבנתם? אני מסביר עוד פעם. אם אתה יודע, אתה עדיין בלופ. עכשיו, זה כמו... שווים הייתה, נגיד, אם אתה היית יודע שיש שאלה מסוימת שאם אתה שואל את עצמך, אתה מפסיק לדעת. ואתה כאילו לא יכול לדמיין שאתה יכול לדעת מעבר לזה עוד משהו, כי אתה מפסיק לדעת. אז נגמר, המשחק. זאת אומרת, כשנגמר המשחק ואתה מפסיק לדעת, אתה יכול להרגיש עדיין? בלי לדעת? אחרי שנגמר המשחק, הוא לא באמת נגמר. הכוונה נגמר המשחק, הכוונה נגמר המשחק הנוכחי. אחרי שנגמר המשחק הזה, מתחיל משחק חדש. במשחק החדש יש חוקים חדשים, כללים חדשים. ישר? מה? ישר מתחיל? ישר מתחיל. אין הפסקה? אין הפסקה. איך אתה יודע שיש משחק חדש? במשחק החדש יש חוקים חדשים, תפיסה חדשה, ידיעה חדשה, רצון חדש, שכל חדש, אני חדש, הכל חדש. אפילו דומה לישן, אבל זה חדש לגמרי.
מאיפה אתה יודע? מה? מאיפה אתה יודע? עזוב, מאיפה אתה יודע? שיש מסיק חדש. עזוב, מאיפה אתה יודע? אני לא הבנתי את השאלה. מה גורם לך להגיד שזה נכון, שיש מסיק חדש? מה גורם לי להגיד? כן. לא הבנתי, מה זאת אומרת? לא הבנתי את השאלה שלך. אני מבין שאתה רוצה לעשות מניפולציה כדי לקרוא לי לשאול את השאלה שוב. לא, לא, עכשיו מה אתה מנסה לזה? מה ההוכחות? ההוכחות של מה? שאלה, מה אתה מגדיר משחק חדש? מה, איך אתה הגדרת? אם נגדיר שחוסר קיום, לפי התפיסה שלך, חוסר קיום זה חידלון של משחק, אז זה משחק חדש, ואז נגמר המשחק לגמרי. אם נגדיר שמי שלא מבדיל הוא לא קיים, ומי שלא קיים הוא לא משחק, אז זה משחק. ומי אמר שהגדרה הזאת נכונה? אתה יכול להגיד לא, למרות שהוא לא קיים, הוא עדיין משחק. תלוי מה, אתה מגדיר משחק. אתה יכול להגיד שזה כן משחק, אבל זה לא משחק, זה אילו כן קיים, אתה יכול להגיד לי לא קיים, יכול להגיד הרבה דברים. אבל בכל מקרה, זה לא זה, זה לא מה שפה. זה מה שאי אפשר להגדיר שום דבר. אתה חושב לא בכך נכון, אולי למרות שזה לא זה, זה אף על פיכם בדיוק זה. אני חושב שאי אפשר להגדיר דבר מעבר לזה, אתה יכול להגיד משחק, לא משחק, כי ברגע שמגיעים לשלב הזה של האי-קיום, אבל זה לא רק קיום, זה הקטע, שכשאתה מדבר על אי קיום, אתה מדבר מתוך השכל שמבדיל בין יש קיום לאין קיום. לא, אני אומר, נכון. זה לא מצב של אין קיום, זה מצב של אין הבדל בין יש קיום לאין קיום. נכון. זה אני אומר שזה מצב שאתה לא יכול לדעת מה קורה שם. מי זה אתה לא יכול לדעת מה קורה שם? אני, אתה. אתה לא יכול לדעת מה קורה שם. כולנו. מי שבמשחק כרגע עכשיו, לא יכול לדעת. אולי יכול לדעת והוא לא יודע שהוא יכול לדעת. כי אחרת הוא זה כמו משחק. אולי למרות שהוא יודע במשחק. מההגדרה שמישהו לא במשחק, כשהוא לא במשחק לא יכול להיות שהוא במשחק. טוב, מה, יש לך שאלה בסוף? אה? יש לך שאלה בסוף? טוב, הבנו? כן, דבר. למה זה מבאס אותי הפתרון הזה? יש משהו מבאס בזה. למה? מה עדיף לך? תכף תמשיך, אבל מה עדיף לך? שיגידו לך את האמת ושזה יבאס אותך, או שתעמיד בשקר ותתבאס אחר כך. עדיף שזה יבאס אותי וזה האמת. זאת האמת, מה לעשות? קודם כל זאת האמת. למה זה מבאס? למה זה מבאס? כתוב, כבר חשבתי שאני אבין משהו, אולי נסיים עם זה. מבחינת הרצון שלי, אני הייתי רוצה שזה יהיה איזה משהו שאני אמצא, וזה יהיה חוויה כל כך טובה של מצאתי מה שחיפשתי. אבל אתה עדיין חושב בקטן. לך תדע, אולי החליפו לך את כל הסיפור ותגיע למשהו חדש לגמרי, יביאו לך רצון חדש, תפיסה חדשה, כל חדש לגמרי. אתה עדיין תמיד חושב בתפיסה הקיימת שלך. כן. אני חושב שצריך לכתור את זה, את התפיסה הנוכחית, שצריך להתאים לזה, על המנעול המפתח. כן, מי אמר? אולי בכלל זה משהו חדש, אולי אין מנעול ומפתח, אולי יש משהו אחר. למה? עכשיו, ואיך מגיעים לזה? אז אני אסביר איך מגיעים לזה באופן כללי. באופן כללי נסביר. באופן כללי, כשאתה מתחיל לשאול את עצמך שאלות, אם אתה מתחיל לראות את הדבר והיפוכו בבת אחת, אתה מגיע למצב שאתה לא יודע. כשאתה בטוח במשהו, אתה שואל לך, מי אמר שזה נכון? ואז אתה רואה את ההפך שלו, ומי אמר שזה נכון? ואז אתה רואה את ההפך שלו. ואז אתה אומר, אז מה האמת? ואז אתה לא יודע כלום. כשאתה מתחיל לראות את ההפכים של הדברים, זה מקרב אותך ללא לדעת כלום. עד כדי כך, או במשל, שכאילו זה פחות מעד כדי כך, שנגיד לדוגמה, נגיד אתה רוצה משהו, ואתה גם שואל את עצמך, למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה, ואז אתה מגיע למסקנה שאתה גם לא רוצה את זה. אז נגיד שהמציאות קורית משהו, אתה אומר, אני רוצה את זה או לא, אני לא יודע. אז שאתה לא יודע אם אתה רוצה את זה או לא, גם לא יכול להתחיל לא טוב ולא רע, אז אתה חווה תחושה שהיא מחוץ לא טוב ולא רע, נגיד. אם נגיד שואלים לך משהו, אתה רוצה את זה, לא יודע אם אני רוצה את זה או לא. אז במילה, גם המציאות, אז במילה, אוקיי, אז מה קורה? אז אתה כבר חווה את זה לא בפרספקטיבה של טוב ורע, אבל זה בפרספקטיבה אחרת. אני מסביר פעם, ככל שמילה מתרגל יותר את ההפכים, אנחנו בעצם נצא החוצה מהדואליות הזאת של טוב רע, טוב רע. עד שהוא לא יודע כלום. עכשיו, אלא מה, שאם בא בן אדם ושואל שאלה נגיד, אז עוד פעם, זה מתחלק לשתי חלקים. אם בן אדם רוצה תשובה יחסית, מביאים לו תשובה יחסית. מה גורם לכך שבאופן יחסי לי יהיו יותר תשובות יחסיות, אשר אנשים אחרים שיש להם פחות תשובות יחסיות,
כי באופן יחסי, בשביל שיהיה לך תשובות, אתה צריך גמישות מחשבתית. אתה שומע אותנו? בשביל שיהיו לך תשובות, אתה צריך שתהיה לך גמישות מחשבתית. וגמישות מחשבתית יכולה להיות לך רק כשאתה לא יודע כלום. כי אם אתה יודע משהו, המחשבה שלך כבר נמולה, אז אתה לא יכול לחשוב ביצירתיות. אבל אם אתה נמצא מנקודת הנחה שאתה לא יודע כלום, אז, אז המחשבה שלך מאוד גמישה, כי מי שלא יודע כלום יכול לחשוב בכל צורה. אז אתה כל הזמן רואה, אתה כל הזמן קולט איפה הפרצה. כי אם אתה יודע משהו, אתה אומר, אני יודע את זה. שואלים אותך שאלה, איך אני אמצא תשורה? אתה לא יודע שאני כזה, השאלה אי אפשר לצאת. אבל אם אתה לא יודע כלום, שואלים אותך שאלה, אז אתה חושב בצורה מאוד גמישה. אז אתה יכול למצוא תשובות יחסיות, אוקיי? זה לגבי תשובות יחסיות. לעומת זאת, אם מישהו נגיד אומר, אני רוצה תשובה מוחלטת, אז אני אומר, תקשיב, אתה רוצה את האמת? אף אחד פה לא יודע כלום, או אי אפשר לדעת כלום, אבל אז הוא לא יבין שום דבר. אז מה אומרים? לא, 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 אתה יודע, אין הבדל בין יש לאין, בוא תחקור, תראה שאין הבדל. אבל האמת היא שאתה לא בסוף מגיע לאין הבדל, אתה בסוף מגיע ללא יודע, ללא יודע שיש הבדל. בסוף זה לא אין הבדל, בסוף זה לא יודע שיש הבדל. וגם זה לא מדויק. שאין הבדל בין יש הבדל ואין הבדל. בסוף אתה לא יודע, יש לך שאלה, אתה לא בטוח שיש שאלה. אז אין שאלה. כל השאלות מבוססות על הנחות יסוד. זאת אומרת, מי אמר שהנחת יסוד הזאת נכונה, ואז אתה מגיע לעוד הנחת יסוד, ומי אמר שהיא נכונה, עוד הנחת יסוד, מי אמר שהיא נכונה, עוד הנחת יסוד, ואז אתה מגיע לאיזה מצב, שאתה מגיע לאיזה משהו, ואתה אומר, לא יודע מי אמר שזה נכון. ואז אמר שהגעת על הנחת יסוד שאתה רק כל כך בטוח בה, לכן אתה לא מבין שהיא הנחת יסוד. יש מצב שבן אדם יש לו שאלה, יש מצב שבן אדם יש לו שאלה. הוא שואל את עצמו, מה הנחת יסוד של השאלה? הוא אומר, אין לשאלה הזאת הנחת יסוד. זה סימן. עכשיו, אם עדיין יש לך שאלה, אז ככה, אם אתה מגיע לשאלה שאין לה הנחת יסוד, אם הגעת לשאלה, שואלת שאלה, את שואלת לך, מה הנחת יסוד של השאלה? אבל את לא מגיעה ל... את אומרת, לא יודעת מה הנחת יסוד, אין לזה הנחת יסוד, יש לי שאלה בלי הנחת יסוד. אז זה עובד ככה, אם כשאתה מגיע למצב של אין הנחת יסוד, אז אין לך שום שאלה, הגעת לסוף. אבל אם כשאתה אומר, אין שום הנחת יסוד, אלא יש לך שאלה, סימן שיש הנחת יסוד, רק שאתה כל כך מאמין בה, שאתה לא רואה שיש הנחת יסוד. אבל עצם זה שיש שאלה, יש הנחת יסוד. אבל יש מצב שבן אדם אומר, אני לא מוצא את הנחת יסוד שלה, שאני לא יודע מה הנחת יסוד, לא יודע איפה הנחת יסוד, אין פה שום הנחת יסוד, זה פשוט ככה. אבל זה נובע מזה שאתה כל כך בטוח שמה שאתה חושב זה נכון, אני חושב שאתה אפילו לא רואה שזה רק הנחת יסוד. כי באמת היית מגיע לאין שום הנחת יסוד, לא תלך לשום שאלה. וגם מה שאני אומר עכשיו זה מצד השכל, כי מצד האין שכל יכול להיות שלא לך שום הנחת יסוד ועדיין אין לך שאלה. עכשיו רק הזאת קיים פחד, שלא תחתוף איזה... איפה קיים פחד? לך קיים פחד. אצלי. אה, אוקיי, בסדר. נרגעתי, לא, אתה התחנת. נו. שאני לא אגיד משהו למישהו, ככה, מגמישות חשיבתי, שגרום לו לעבוד בשבילתו. אבל מה האמת? או לי לעבוד את חיי. אבל מה האמת? אבל מה האמת? שאתה כרגע בשכל שלך מבין שיש הבדל בין גמישות מחשבתית להגדרות. אבל יש אחד שהוא כל כך גמיש מחשבתית שהוא גם יכול לדבר בצורה הגיונית. אבל